בוקר טוב לכולם, בוקר טוב תל אביב. מדהים מדהים להיות פה. שמי זר גלעד, אני מנהל פיתוח עסקי של הדיגיטל פארמינג בנטפים. רוצים לשתף אתכם היום קצת במסע ובפעילות שאנחנו עושים, לעזור לעולם להתגבר על אחד האתגרים הכי גדולים שיש לו היום, ואיך AWS עוזרים לנו בזה. קצת על נטפים למי שלא מכיר, למי שלא היה פה בכמה עשרות שנים האחרונות. נטפים המציאה את הטפטפת, ודרך אגב, טפטפת זה לא סתם צינור עם חור, יש שם המון המון טכנולוגיה והמון המון ידע. חברה גלובלית, מעל 5,000 עובדים בכל העולם, והשנה חצינו את קו הביליון דולר מכירות בשנה, שזה מדהים. במשך כל השנים מה שהוביל אותנו, זה היה מטרה לעזור לעולם לגדל יותר בפחות. Grow more with less. וזה מה שאנחנו עושים מאז המצאת הטפטפת לפני 50 שנה, כל הזמן מחדשים, כל הזמן מוסיפים פתרונות שעוזרים לחקלאות, שעוזרים להשקיה המדייקת, לעשות את המטרה הזאת, להגיע למטרה הזאת של grow more with less. אנחנו עושים את זה מצוין, אנחנו עושים את זה טוב, ראיתם את התוצאות, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק כי העולם משתנה. האקלים משתנה, העולם גדל, אוכלוסיית העולם גדלה אקספוננציאלית. בשנת 2050 התחזיות מנבאות שארבעה ביליון אנשים הולכים להיות תחת מצוקת מים. השטח החקלאי הזמין הולך ומצטמצם. העולם צריך לגדל ולייצר הרבה יותר מזון ולהגדיל את יכולת ייצור המזון שלו בלפחות 60% ממה שקורה היום. וזה משבר, זה משבר אמיתי שקורה לנו היום, וזה משבר שילווה אותנו בשנים הקרובות. זה משבר, אבל זה גם הזדמנות. הזדמנות בשבילנו לעשות מהפכה, להכניס חדשנות, להוסיף פתרונות. והשאלה היום היא כבר לא איך לגדל יותר בפחות, אלא איך לגדל הרבה יותר בהרבה הרבה פחות. והתשובה שלנו בנטפים לזה, זה לקחת את כל הידע שצברנו במשך 50 שנה, ידע חקלאי, אגרונומי, מסחרי, לשלב אותו עם טכנולוגיה מדהימה וחדשנית כמו AWS ואחרים, ולייצר פלטפורמה שאנחנו קוראים לה נטביט, The First Irrigation System with a Brain. בואו נלמד קצת על המערכת הזאת ונראה איך היא עובדת. As much as I love it, it's a risky business. Every season, making decisions, taking action, succeeding, failing, learning. But this changed everything. Monitoring, analysis, control, all from the palm of my hand. אוספים מידע מהשטח ומהגידולים ומעבירים אותו ליחידה מרכזית בשטח שמנהלת את כל מערך ההשקיה והדישון. היחידה הזאת מדברת עם הענן, ובענן אנחנו מוסיפים סוגי דאטה שונים, כמו תחזיות מזג אוויר, צילומי לוויין ודברים נוספים, ובעזרת הידע שלנו, של נטפים, מייצרים אלגוריתמים איך לגדל הרבה יותר טוב. כל האלגוריתמים האלה אנחנו מאבדים ומנגישים בצורה מאוד פשוטה ונוחה לחקלאי, לכף ידו, למכשיר הסלולרי שלו, כשיוכל לקבל החלטה מושכלת איך לגדל, ספציפית לגידול שלו, ספציפית לטריטוריה שלו, לשטח שלו ולתנאי מזג האוויר שלו. בואו נראה קצת מה אנחנו עושים בענן, בעזרת השותפים שלנו, All Clouds. כל המידע בעצם מגיע מהשטח, מהשדה, אל הענן, באמצעות פרוטוקול MQTT, מאובטח כמובן, כל המידע בעזרת שירותים של IoT Core, Kinesis, Lambda, מנותב לסוגי הדאטאבייסים השונים, וכאמור מונגש אל החקלאי, לכף ידו, כשהוא יוכל לקבל החלטה מושכלת ולתת את הפעולה בסוף. והמערכת כל הזמן משפרת את עצמה, כל הזמן לומדת, כל הזמן משפרת את האלגוריתמיקה ואת ההמלצות שלה. כל זה בשביל לגדל יותר, הרבה יותר, בהרבה פחות.
קצת על איפה אנחנו נמצאים היום. יצאנו עם המערכת במחצית השנייה של 2018, היום אנחנו מכסים מעל 500 אלף דונם של שטחים חקלאיים, במעל 20 מדינות ברחבי העולם, מאוסטרליה, יפן, סין, הודו, אירופה, ישראל כמובן, ואמריקות, מקסיקו, ברזיל וארצות הברית. קצת שתקבלו סדרי גודל על פרויקטים שלנו, זכינו בארבעה פרויקטים בהודו, שנקראים Community Irrigation, השקיה קהילתית. הפרויקטים האלה, בעצם אנחנו מנהלים את כל מה שקורה ממקור המים, נער או מאגר, ועד הטפטפת אצל החקלאי. הגודל של ארבעת הפרויקטים האלה בלבד שווה לפעמיים השטח של הגליל התחתון. 400 אלף דונם של שטחים שאנחנו מכסים עם המערכת הזאת, מעל 40 אלף חקלאים שהולכים להשתמש במערכת הזאת בשנה הזאת ובשנים הקרובות קדימה. איפה זה פוגש את הלקוח שלנו, את החקלאי, בקצה, ואיך זה משפר לו את הפעילות ביום-יום? המערכת הזאת יודעת לחסוך בין 10% ל-20% מהמים והדשן שהחקלאי משתמש בו, ולהעלות את היבול בין 5% ל-15%. זה אומר שבשנה הקרובה אנחנו הולכים לחסוך לעולם 60 מיליון קוב של מים, שזה שווה ערך ל-20 אלף בריכות שחייה אולימפיות, לא הקטנות של הילדים, בריכות שחייה אולימפיות, שזה שווה לצריכת המים השנתית של כל האנשים שיושבים פה, 6,000 ומשהו איש, למשך 100 שנים הקרובות. עכשיו אתם מבינים איך המערכת הזאת הולכת לעזור לעולם לגדל הרבה יותר בהרבה פחות, ואיפה זה פוגש את אותם 4 ביליון אנשים בשנת 2050, שהולכים להיות תחת מצוקת מים. המערכת הזאת ובכלל כל המהפכה הזאת משפיעה עלינו גם בתור חברה. אנחנו נהפוך מחברה שהיא היום תעשייתית, מובילה, מנצחת וחדשנית, לחברה שהיא תעשייתית, מובילה, מנצחת וחדשנית, אבל גם חברת דאטה וחברת שירותים. זה הולך לשנות את כל המודל שלנו ואת כל השחקנים שלנו באקוסיסטם שבו אנחנו נמצאים. בנינו מערכת פתוחה, מערכת שיודעת לקבל המון מידע ולתת המון מידע. אנחנו תמיד מחפשים טכנולוגיות חדשות, סטארט-אפים, שותפים עסקיים לעבוד איתם, IoT, Machine Learning, Foodtech ו-AdTech, יש מלא סטארט-אפים וטכנולוגיות בעולם הזה. תרגישו חופשי לפנות אליי או לאסף שהוא מנהל החדשנות בכל נטפים. במילה אחת לסיום, אני חושב שכשחדשנות וידע וניסיון ישראלים פוגשים טכנולוגיה מדהימה, כמו של AWS ואחרים, במטרה אחת, לעזור לעולם לגדל הרבה יותר בהרבה פחות, דברים מדהימים יכולים לקרות. תודה רבה לכם.